במהלך החודשים האחרונים האמון הזה נסדק. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נולדו בהצהרות, בפעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. משבר האמון שהלך ונפער ביני לבין שר הביטחון הפך לנחלת הכלל, והמשבר הזה אינו מאפשר המשך תקין של ניהול המערכה. לא רק אני אומר את זה. מרבית חברי הממשלה ומרבית חברי הקבינט, כמעט כולם, שותפים לתחושה הזאת שכך אי אפשר להמשיך. לאור זאת, החלטתי היום על סיום כהונתו של שר הביטחון. במקומו החלטתי למנות לתפקיד את השר ישראל כץ. ישראל כץ כבר הוכיח את היכולות שלו, את התרומה שלו לביטחון הלאומי, גם כשר החוץ, כשר האוצר, כשר המודיעין במשך 5 שנים, ולא פחות חשוב מזה, כחבר בקבינט המדיני-ביטחוני במשך שנים ארוכות. הוא מביא עמו שילוב מרשים של ניסיון עשיר, כושר ביצוע, הוא ידוע כבולדוזר, ושילוב של אחריות ותקיפות, תקיפות שקטה. וכל אלה חשובים מאוד לניהול המערכה.